ראיתי פעם אדם שתפס לחבר שלו את החנייה. וכשהוא תפס לחבר שלו את החנייה, אותו בן אדם שתפסו לו את החנייה, לא היה אדם עדין במיוחד. ואז הוא שחרר מפיו צרור איחולים וברכות, בעצם כללות, לאדם שתפס לו את החנייה. וזה היה מחזה מביך ומביש. הוא הסביר לו מאין באת, ולאן אתה הולך, מאבא שלו ומסבא שלו, ושלח אותו לכל מיני אתרים ומקומות כאלה ואחרים, וזה היה מאוד מאוד מביש ומביך. זה מה שאנחנו היום קוראים בעברית לקלל. הבעיה היא שאנחנו באים ללמוד את התורה, ואנחנו שומעים בדברי חז"ל שפרשת כי תבוא, יש בה צדיק חטא קללות. ובתודעה שלנו פתאום נכנס לראש, קללות זה דומה לאותו סיפור שסיפרתי קודם. וחז ושלום עולה בדעתו ובמחשבתו של אדם, שכשהקדוש ברוך הוא כביכול כועס, אם מותר להגיד כזה משפט, כמו אותו בן אדם שפתאום כביכול משהו בפנים כעס לו, בעברית בסלנג אומרים לזה, עלה לו הפיוז, אז הוא קילל. חס ושלום עלולה להיכנס ולהתגנב לליבנו מחשבה כזאת, שהקללות שכתובים בתורה זה גם כמו אותו סוג. כשהקדוש ברוך הוא כועס, הוא נותן לנו קללות. חס ושלום. חס ושלום לא יעלה על הדעת כזה מחשבה. זה לא עובד בצורה הזאת. אז מה בכל זאת הפירוש הדבר של אותם צדיקי תלות שכתובות פרשת כי תבוא, ועל זה חז"ל אומרים שתקנו לנו רבותינו לקרוא את הקללות האלה קודם ראש השנה, כדי שתכלה שנה וקללותיה, ותחל שנה וברכותיה. ובכל זאת אנחנו צריכים לדעת ולהבין איך על ידי קריאת הקללות, מה זה? זה הוקוס פוקוס? קוראים את הקללות במי תכלה שנה וקללותיה, תחל שנה וברכותיה, איך זה עובד בדיוק הסיפור? פה אנחנו צריכים להגיע לנקודה יסודית ואמיתית בהבנה של מהות תפקידנו ויהודינו בעולם. אנחנו עם ישראל עם לא ככל העמים. כל קיומנו, הווייתנו, חיותנו איננה טבעית. מתחילת יצירתנו, עוד ביות עם ישראל בתחילת דרכו, ביציאתו ממצרים. ועוד קודם לכן, כאשר כולנו נולדנו בלידה ניסית, הגענו לעולם מתוך מציאות שהיא בלתי אפשרית. לאברהם אבינו בהצטגנינות בכוכבים, אין לו זרע משרה. שרה אמנו, בכלל אין לה אפשרות טכנית ללדת ילדים. וכשהקדוש ברוך הוא רוצה, נולד יצחק. כל מציאותנו היא מציאות שהיא לא קשורה למערכת הכוכבים והמזלות. וזה אומר שהמציאות שלנו היא מציאות רק עד כמה שאנחנו אכן קשורים לקדוש ברוך הוא. העולם הזה, מאז שאנחנו קיבלנו תורה, במעמד הר סיני,